שבוע טוב. אני רוצה להגיד ככה, קודם כל יישר כוח על היוזמה. היוזמה התחילה מיחיאל, שטבע את העניין של שיעור תנ"ך בישיבה. אני חושב שמתחבר פה שני דברים נפלאים. גם שיעור תנ"ך, יש לו חשיבות לפני עצמו, לחזק את הנושא הזה שהוא בדורות האחרונים הוא מקבל חיזוק מאוד גדול, ולא סתם, חזרנו לארץ ישראל, התנ"ך מחובר מאוד לארץ ישראל, הלימוד הזה הוא לא סתם, הוא מתפתח מחדש. ושנית, שיעור במוצאי שבת, שזה עצמו ערך מאוד גדול. אני קצת מפחד להגיד, אך מרגיש לא נוח אפילו להגיד את זה, אתם תסלחו לי שאני אומר, אבל השיעור המפורסם, הגדול, של כל ההדרכות שממנו צמחו כל עולם הישיבות שלנו, של הרב צבי יהודה, היה שיעור מוצאי שבת, פרשת שבוע. זה היה השיעור, והיו באים מוצאי שבת, ככה זה היה. אז אני כמובן לא ראוי, לא דומה ולא מתחיל ולא נוגע, אבל רק ככה כאיזה השראה, לא יותר מהשראה לעניין הזה, של שיעור מוצאי שבת, זה נפלא. זמן רב אני רוצה לחזק את מוצאי שבתות בישיבה, וזה ככה הייתה הזדמנות. אני רוצה גם לחזק את השירה של מוצאי שבת. אולי אנחנו, לא נעשה את זה היום, אבל אולי ככה נתחיל בשיר תמיד, ככה, איזה שיר של מוצאי שבת, דרך זה נלמד את השירים של מוצאי שבת. אני לא יודע אם כבר קיימים, אבל דובר על זה שיהיה רשימת שירים, שיהיה איזה דף, זמירון כזה של מוצאי שבת, זה קיים? עוד לא קיים. צריך שיהיה קיים, אפילו נעשה משהו ככה בינתיים, וככה צריך ללוות את השבת, זה משהו מיוחד. עוד נקודה אחת טכנית שקשורה לעניין הזה, ליוזמה הנפלאה הזאת. אנחנו נקפיד, אני אשתדל להקפיד, זה לא אנחנו, זה בעצם הכל תלוי בי בעניין הזה, אני צריך להתאמץ בעניין הזה, שהשיעור יתחיל בשעה שדיברנו, קבענו 7:30, בהערכה שגם עכשיו כשהשבתות קצת יתאחרו, נוכל לעמוד ב7:30, לפחות עד סוף זמן חורף, ואנחנו נשתדל מאוד שזה יתחיל ב7:30 ויגמר לא יאוחר מ8:30, כדי שהשיעור הזה יצליח לעמוד, צריך מאוד שהוא יהיה בגבולות שלו. לפעמים אתה רוצה לעשות משהו ואתה גולש, אז זה דווקא לרעת הדבר. ואני יודע שיש דברים נוספים, מוצאי שבת, צריכים להתכונן, לעשות כל מיני דברים. יש חילוץ עצמות מיוחד שצריכים לעשות מוצאי שבת. זה בסדר, זה חלק מהדברים. אז אנחנו נקפיד שנעמוד בזמנים. טוב, אני רוצה, מקווה שאנחנו נעמוד בזמנים עכשיו, נספיק שני הדברים. אני רוצה, כפתיחה לספר ישוע, שני דברים. אחד הוא, שלדעתי הוא מאוד חשוב, כל פעם שמתחיל ללמוד תנ"ך, וגם בשנים קודמות, שעשיתי בשנים קודמות, אני לא זוכר כבר מתי, הפעם האחרונה שלמדנו תנ"ך, אבל תמיד אני משתדל לדבר על הפתיחה, ואני רוצה להקדים איזה כמה מילים ללימוד תנ"ך בכלל, שלדעתי מאוד חשובות. ונקודה שנייה היא לפתוח הקדמה לספר ישוע באופן ספציפי. אז זה מה שנעשה היום. הרב לסקר סיפר לי שהוא שמע מהרב אריאלי. חושב שזה בזמנים זה יכול להיות. הרב אריאלי היה הרב יצחק אריאלי, היה נקרא ראש ישיבה בישיבת מרכז הרב. הרב יצחק אריאלי כתב ספר על הש"ס שנקרא עיניים למשפט, ספר מאוד מאוד חשוב, עיניים למשפט, נלמד גם בישיבות לא הציוניות, אי אפשר להתעלם מהספר הזה. בנו, אני יודעתי בנו או נכדו, נחשב היום השיעור החשוב ביותר בעולם הישיבות, הרב
הרב אריאלי במיר, שיעור המפורסם והמבוקש מאוד מאוד, השיעור הזה הוא שיעור צפוף, הוא השיעור הכי הכי מבוקש בין השיעורים הלמדניים בארץ ישראל, זה או בנו או נכדו, אני חושב שנכדו. רבי יצחק אריאלי, אגב, בספר עיניים למשפט, אם מותר לומר, בספר עיניים למשפט, באמצע, נדמה לי בבא קמא, אני לא בטוח, באמצע בבא קמא יש פתאום עמוד, שכל העמוד הוא כתוב עליו רק המילים האלה. כתוב, איך הוא כותב? חופן נפטר הרב, שם נפטר הרב, והוא כותב שם, כותב איזה ביטוי ככה חריג מאוד, ככה על כל העמוד. נדמה לי שבהוצאות אחרונות הורידו את זה. הורידו את זה, כפי שאמרתי לכם, הספר מקובל בכל עולם הישיבות. ו... איך הוא כתב שם? טוב, אולי אני זוכר, אבל בכל אופן, זה הרב אריאלי. הוא סיפר לרב לסקר שהרב אריאלי פגש את הסבא מסלבודקה. טוב, אנחנו דורות איזה, נראה לי שזה יכול להיות. אולי לא את הסבא מסלבודקה, אולי את רב חזקאל מסרנה, אולי זה הכוונה. ראש יבת חברון, הסבא מסלבודקה הקים את שבת חברון, שלח תלמידיו, נראה לי בשנים שזה לא כל כך מסתדר, אבל אולי, אז אולי רב חזקאל מסרנה שהיה ראש יבת חברון, והוא שאל אותו, תגיד לי, איך זה שבמרכז הרב לומדים תנ"ך? הרי הגמרא אומרת שרבי אליעזר לפני מותו אמר לתלמידיו, אמר להם כל מיני דברים, בין השאר הוא אמר להם, מנעו בניכם מן ההיגיון. ומנעו בניכם מן ההיגיון, אומר רש"י שם במקום, מנעו בניכם מן ההיגיון, הכוונה, מנעו בניכם מללמוד המקרא. אז איך זה שמרכז הרב לומדים תנ"ך? הרי כתוב שזה לא נכון זה. והרב אריאלי אמר לו, שמרכז הרב לומדים תנ"ך על פי חז"ל. וכשלומדים תנ"ך על פי חז"ל, על זה לא נאמר מנוחו בניכם מן ההיגיון. אז לא בטוח שזו התשובה היחידה לעניין הזה, יכול להיות שאנחנו נראה אולי תשובות נוספות למאמר הזה של רבי אליעזר, אבל דבר אחד בטוח הוא שזה הדרכה. הדרכה היא לומדים תנ"ך, לומדים תנ"ך לפי איך שחז"ל לימדו אותנו לראות את התנ"ך. לומדים תנ"ך שהוא מחובר לתורה שבעל פה כפי שנמסרה לנו מדור דור, ולא באים אל התנ"ך וכאילו באים תנ"ך שלם ואנחנו מול התנ"ך ואנחנו עם ההבנות שלנו ולא מחויבים לשום דבר איך שהפירושים שניתנו מדור דור. המגמה הזאת החדשה, הרוח הזאת החדשה, המהלך הזה שלומדים תנ"ך היום בישיבות, תחילתו, הראשון שלימד תנ"ך בישיבות זה היה הרב צבי יהודה. דהיינו, הרב רצה לחדש שילמדו גם תנ"ך בישיבה שלו. ומינה את הרב צבי יהודה ללמד תנ"ך. והרב צבי יהודה היה מלמד נביאים אחרונים בעיקר. היה שיעור בנביאים אחרונים, והרב צבי יהודה מלמד נביאים אחרונים. זה היה השיעור הראשון בתנ"ך. לאחר מכן לימד בישיבת מרכז הרב יהודי בשם הרב ישוע בחרך, שאני חושב שאתם מכירים את ספריו, ואני מדגיש את העניין הזה, בגלל שכל מי שפתח את הספרים של הרב בחרך, רואה שהכיוון של הלימוד שלו הוא לנסות לראות את דברי חז"ל, איך חז"ל מאירים לנו את המקראות. ואני מאוד מאוד ממליץ לעבור על ספריו, לפחות לפני החגים, לראות ספריו על המגילות, אני חושב שזה מאוד מאוד חשוב. הספר שלו על מגילת אסתר, הוא ספר חשוב מאין כמותו. וכן הספר שלו על מגילת רות, הוא ספר חשוב מאין כמותו, וזה כיוון והדרכה איך ללמוד תנ"ך. והרב צבי יהודה תמיד מדגיש ואומר שאנחנו לא לומדים נביא ולא לומדים נח, אלא לומדים תנ"ך, ותכף נתייחס לזה יותר, לומדים תנ"ך שזה מחובר התורה אל הנביאים, ולא נביאים כדבר נפרד. התנ"ך, הנבואה האחרונה בתנ"ך, הנביא האחרון לפני הכתובים זה מלאכי. מלאכי הוא הנביא האחרון,
ונבואת מלאכי מסתיימת במילים זכרו תורת משה, ככה מסתיים מלאכי? איך אתם אומרים? איך מסתיים מלאכי? בדרך כלל אומרים שלא ככה, אבל זה נכון, זה, יש עוד פסוק אחת אחרי זה שחוזרים עליו, אבל מלאכי אומר, זכרו תורת משה עבדי אשר ציוויתי אותו בחורב. זאת אומרת, הסיום של התנ״ך מחזיר אותנו אל החזרה, אל התורה, ומחזק את הקשר ואת החיבור אל תורה, אל חמישה חומשי תורה, ואומר, אנחנו לומדים תנ״ך, כן? זכרו תורת משה עבדי. יש פה התחדשות בתורה, יש פה תוספות של נביאים ונביאים ראשונים ונביאים אחרונים, ובסופו של דבר הכל חוזר לנקודה הזאת, זכרו תורת משה עבדי אשר ציוויתי אותו בחורב. ההמשך שמה זה הנה אנוכי שולח לכם את אליה הנביא, הפסוק הזה חוזרים עליו והוא בעצם הפסוק האחרון, אבל הסיום של התנ״ך הוא זכרו תורת משה עבדי, והנקודה הזאת היא נקודה מאוד מאוד חשובה. מפורסם על ישיבה אחת שלמדו בתנ״ך בצורה מסוימת, לפחות חומש, עוד לפני מרכז הרב, והיא ישיבת וולוז'ין. בישיבת וולוז'ין מדי בוקר היה שיעור של ראש הישיבה, הנציב, רבי נפתלי צבי יהודה ברלין, היה שיעור כל בוקר בחומש. שיעור קצר בחומש, והנציב לא התבייש לתת שיעור בחומש, ומתוך השיעור הזה יש לנו את הספר שנקרא עמק דבר, הפירוש שלו על החומש הוא תוצאה מהשיעורים האלה שניתנו כל בוקר בישיבת וולוז'ין. והנציב ככה מפורסם, הופיע גם באחד הספרים, שהנציב אמר, ההבדל ביני לבין רב חיים, אתם יודעים, בוולוז'ין היו שני ראשי ישיבה. בוולוז'ין היה שני ראשי ישיבה. ראש ישיבה אחד היה רב חיים בריסק, וראש ישיבה שני היה נציב. היה הבדלים גדולים ביניהם, בין הנציב לרב חיים, הבדלים לא ברכילות. זה, אתם יודעים, נכתבו כל מיני ספרים, יש באקדמיה כל מיני ספרים, מכתבים וכולי, על כל העניינים האלה שבין הנציב לבין הרב חיים. אנחנו חושבים שישיבת וולוז'ין נסגרה על זה שרצו להכניס שם, השלטון הרוסי רצה להכניס שם לימודי חול, ועל זה נסגרה ישיבת וולוז'ין. היום יש באקדמיה כל מיני ספרים שיצאו, שמסבירים הסברים אחרים, על כל מיני מחלוקות, אני לא יודע. אולי גם היו גם מחלוקות, אבל בכל אופן היה הבדלים מהותיים, לא מחלוקות רכילותיות, אלא הבדלים מהותיים בשיטת הלימוד, בהסתכלות חינוכית, בהסתכלות אגותית בין הנציב לבין רב חיים. אמרו תמיד שהנציב היה הבקי הגדול, הנציב היה בקי עצום, ורב חיים היה למדן ענק, ככה אמרו, אמרו ששאלו פעם איזו שאלה, איפה מופיע איזו מילה בשס, או איזו אמירה בשס, אז שאלו את הנציב, הנציב אמר, בבבלי לא מופיע. גם בירושלמי לא, מדרשים, תוספתא, אתם יודעים, הנציב היה מומחה במיוחד לכל השאילתות וכל הספרות הגאונים, אבל בגאונים לא מופיע, זה לא מאמרה, לא תנאית, לא אמוראית, לא סבוראית. כאילו לקח לנציב 30 שניות להעביר את הבבלי, 20 שניות להעביר את הירושלמי, 10 שניות נוספות להעביר את כל המקורות הגאונים וכולי, כדי להגיד, זה לא מופיע. ככה, שאלו את רב חיים, איפה מופיע המאמרה כזאת בשס? רב חיים אמר, לא מופיע. לא, אתה תגיד, הנציב, שאלו אותו, לקח לו דקה שלמה להעביר את כל התורה כולה. אתה שנייה אחת אומר לא מופיע, איך זה יכול להיות? אמר רב חיים, מה אתה חושב שאני הנציב? מה אני יודע את כל הבבלי והירושלמי ואת כל התוספתאות ואת כל השאילתות והכל בעל פה? מאיפה אני יודע? אני מסבור, הוא אומר לכם, זה לא מופיע. וזה הנקודת פער ההבדל בין הנציב לבין רב חיים. נציב התורה שלו הייתה תורה מתוך כל התורה. הוא היה מלך של התורה, הוא היה בקי עצום, הוא היה אדם של עמל, הוא היה גיבור, כן, הרב תמיד התפעל מהגבורה של הנציב, הנציב היה אדם חזק מאוד, הנציב היה אדם שהיה חותם, העמוס בעבודת הישיבה, 40 שנה ראש ישיבת וולוז'ין, ורב חיים היה ברק. בכל אופן, כששאלו את הנציב, ומה ההבדל בינך לבין רב חיים, אז הנציב אמר, מה לעשות? רב חיים יכול לשקוע כל היום וכל הלילה באיזה קנץ' ברמב״ם, באיזה חילוק בצווי דינים ברמב״ם, אבל אני צריך גם בלילה לפני השינה ללמוד שני פרקים עם מצודות. זאת אומרת, הנציב שהיה בקי בכל התורה, הנציב באמת היה אדם שעסק גם בכל התנ״ך וגם שינן תנ״ך ולמד תנ״ך, גם תנ״ך כפשוטו בזה. אני רוצה לקרוא איזה כמה שורות מתוך דברים של הנציב. הנציב מדבר בפרשת האזינו
על יערוף כמטר לקחי, תיזל קטל עם בתים. והנציב אומר פה ככה, יש לו ככה פה כמה דברים, אבל אני אקרא רק, אומר, יערוף כמטר לקחי, לימוד הלכות המכונה בשם לקחי, יערוף כמטר. כי בשעה שאדם הולך והמטר סוחף, הרי כופף ראשו כדי שיהיה המטר טורף על העורף ולא על הפנים. כשיורד מטר חזק, אז אדם ככה מוריד את הראש. כדי שיהיה המטר טורד על העורף ולא על הפנים. כך העמל בהלכות נדרש שיהיה ראשו כפוף כשור לעול וכחמור למסע. ובשעת שטיפת הגשם הם הנקראים על האדמה ונראים כמתקלקלים, כן, אחרי זה הוא מסביר, כסעירים עלי דשא. כסעירים עלי דשא, חוזר ללימוד לקחי, שיהיה כמטר היורד בחזקה על דשא הגדלים, ובשעת שטיפת הגשם הם הנקראים על האדמה, כאילו העשב ככה מתקפל, ונראים כמתקלקלים. אבל זה עיקר גידולם. כך התורה בעמלה מתשת כוח האדם. אבל זהו עיקר גידולו. ואין התורה מתקיימת אלא בזה האופן שעמלים בה. ומשום מה היא נקראת מלחמתה של תורה. דכהולכי מלחמה, על מנת כן נכנסים שיהיה כמה מהם ניזוקים והרבה נחלשים מרוב זהירות ועבודה. דיינו, מלחמה יש עבדות. גם בעמלה של תורה יש מחיר. כך הוגי תורה כמה מהם נחלים וניטשים, אבל יוצא בשלום מלמלחמה מוצא שכרו משלם. והקדים, אומר הנציב, לימוד ההלכות ללימוד הנוח כטל, דכל זמן שלא ישתקע אדם בעמל תורה המכונה לקחי, אין לו להזיל ענייני דרוש הנאמרים כטל, באשר שנוח לטעות ולהטעות בהם. ממשיך הנציב ואומר, ואיינו שהזעיר רבי אליעזר לתלמידיו, מנעו בניכם מן ההיגיון, ופרש רשי שלא יעסקו במקרא יותר מדי. ואין הכוונה שלא ילמדו הרבה מקרא, הכוונה לא לכוונה שלא ילמדו מקרא תנ"ך בלילה בקיאות, וגם לא נזכר במילת היגיון בייחוד מקרא, למשמעות היגיון הוא עיון, אלא הפירוש מנעו בניכם שלא הגיעו עוד ללמוד התלמוד ועומדים בלימוד מקרא מן ההיגיון שהוא העיון שלא יעיינו עוד בלימודם שהוא מקרא באשר לא עמדו עוד על עיון התלמוד לכוון אל האמת. למדנו כשם שאין לשתות יין לפני מאכל לחם, באשר היין משקר אז ביותר ומאבד הדעת, כך אין להשקיע הדעת בהגדה לפני התלמוד. אומר הנציב, תמנעו בניכם מן ההיגיון, הכוונה להגיד שתמנעו אותם מללמוד עיון לפני שלמדו תלמוד, עיון בתנ"ך לפני שלמדו תלמוד. ניקח את זה ככה קצת, נתן לזה קצת הטיה ונגיד, אם לומדים תנ"ך בלא התלמוד, לומדים תנ"ך לא לפי חז"ל, אז פה יש קושי. זאת אומרת, צריך גם בסדר, כמו שהנציב אמר, צריך ללמוד קודם כל ללמוד תלמוד, לפני שמעיינים בתנ"ך. תנ"ך בקיאות ודאי צריכים ללמוד, כל אחד. צריכים ללמוד בחיידר כבר, צריכים ללמוד ודאי, זה ודאי, הוא לא מתחלל, לא חולק על זה. אבל רבי אליעזר אומר לתלמידיו, מנעו בניכם מן ההיגיון, דהיינו את העיון, שהעיון יתחיל מעיון התלמוד, דהיינו מעיון באמת, איך לומדים דברי חז"ל, ומכוח זה, אז אפשר לבוא ללימוד התנ"ך, ולא אחרת. אני מקריא פה בהרחב דבר, עוד תוספת שלו ואומר, מי שאינו תלמיד חכם, אין לו להיות זריז, ולפרש מליצת המקרא לפי דעותיו, ואם מפשיט המקרא, הרי זה חשוד לסור מן הדרך שהטעות מצוי. רק רשאי להיות בקיא במקרא, אבל לא לפרש, אם לא שהוא תלמיד חכם, בקיא בתלמוד. זאת אומרת, האזהרה שהנציב אומר פה, מי שאינו תלמיד חכם, אין לו להיות זריז ולפרש מליצת המקרא לפי דעותיו. אלא מה תעשה? תלמד את הדברים לפי איך שחז"ל הורו לנו. ובאמת, אני רוצה לומר שאנחנו מצאנו הרבה מאוד זהירות של תלמידי חכמים, אני לא רוצה לתת דוגמאות, אבל הרבה מאוד תלמידי חכמים, גם בדורות שלנו, גם בדורות קודמים, הרבה מאוד זהירות מפני העיסוק בתנ"ך בצורה כזאת שאדם בא והוא מפרש את התנ"ך בלא דברי חז"ל, בלא להסתכל על הפרשניות הקודמות, בלא הכיוון שחז"ל הורו לנו. אין הכוונה שאדם לא יכול לחדש בדברי תורה. ודאי שאדם יכול לחדש. ואדם יכול להגיד, יש לי פה איזה פשט נפלא בפסוקים, מתוך הבנה בפסוקים. אבל הכיוון, הרוח, חייב להיות על פי דברי חז"ל. זה הכוונה. לפעמים, הניחו לנו מקום להתגדר בו. מישהו לומד פרשת שבוע, ויש לו פה איזה
תובנה חדשה, איזשהו רעיון יפה. אני חושב שאנחנו אסור לנו להיות מסורסים, לא זו הכוונה. אני חושב שגם בזה יש קיצוניות. אני אגיד את הדברים מפורש בשתי דקות רק, אני אגיד את הדברים בשמם המפורש. יש מחלוקת גדולה בין בית המדרש של הר ציון, של הגוש, שזכותם זכות גדולה, שהם באמת בנו עולם גדול של לימוד תנ"ך, ויש לו שומעים רבים, והם עושים את זה כמו שהם יודעים לעשות, ברצינות ובעומק, ויש שם משיגים. צריך להגיד, יש שם משיגים. יש שם משיגים. יש לפעמים שהדברים הם נוגעים באיזושהי חוסר ענווה כלפי הדרך של חז"ל וכלפי דרך הפרשנים. אבל יש להם גם הרבה מאוד דברים חשובים. עצם ההתחדשות ועצם החידושים ועצם שיטות חשיבה הן נפלאות והן נכונות. ובתנאי שהם יעשו לפי איך שהורונו חז"ל, זה לא הכוונה שכל מה שאמרו חז"ל אנחנו צריכים רק לחזור על דבריהם ואין מקום לחדש, לא זו כוונתנו. ועדיין יש מקוריות ואפשר, ויש בדור שלנו שפע גדול והערה מיוחדת, והם לוקחים את זה ועושים את זה יפה, אבל בזהירות גדולה מאוד. בעיקר ובעיקר ובעיקר, כי הנושא הזה נלמד גם כן על ידי אנשים שהם בכלל לא באים בטהרה, הם באים בידיים מסואבות. נושא התנ״ך הוא נלמד הרבה מאוד עוד לפני שלמדו אותו בישיבות בעולם האקדמיה, בעולם של גויים וגם בעולם האקדמיה העברית שלא בא מתוך עירת שמיים ומתוך של נעליך מעל רגליך כי המקום אשר אתה עומד עליו אדמת קודש הוא, ולכן פה צריך זהירות מאוד גדולה ולא ללכת שבי אחרי כל מיני דברים שבאים מבחוץ ולעמוד נכוחה, ופה יש פה סיגים בדרך הזאת. מאידך, אני חושב שרבני חלק מיוצאי מרכז הרב, הנקראים היום איזשהו, יש שם מיוחד לדבר הזה, שם שלדעתי הוא ביזיון, אני לא רוצה, חושב שזה מבזה. אנשים, כל אחד אומר, אני מישיבת הקו, אני מישיבת הקו, אני חושב שזה לא לשבחם להגיד דבר כזה. לא חושב, זה ביטוי לא מכבד, זה ביטוי מוריד, אני חושב. התורה היא הרבה יותר מקו, משהו הרבה יותר גדול, הרבה יותר רחב, הרבה יותר עמוק. נגיד, אנחנו רק... אבל בכל אופן, יש מלחמה גדולה, והם צודקים בעמידה שלהם על קדושת התורה. וככה רב ציודה לימד. מצד שני, כשזה מסרס את התלמידים, מסרס את התלמידי חכמים. והמשמעות היא רק לחזור על דברים שנאמרו כבר ולחזור ולחזור, זה כמובן טעות מאוד גדולה, ואנחנו לא רוצים ללמוד ככה. אנחנו רוצים ללמוד עם זה שאדם הוא באמת חי את הדברים והוא יש לו התחדשות של דברים, אבל הוא תמיד בענווה ובזהירות ולפי ההדרכה שחז"ל הורונו. זה לא אומר שכשאני לומד לפי שחז"ל הורונו שאין לי לפעמים איזושהי הברקה, איזה רעיון, איזשהו דבר שמקום הניחו להתגדר מן השמיים, ודאי, אין בית מדרש בלא חידוש, ודאי הדבר הזה. ולכן צריך להיזהר גם מן הזהירות היתרה, ואנחנו כדרכנו, תמיד, אנחנו ככה נמצאים במקום שהוא מחוץ לזה, אנחנו לא ירושלמים, הגוש זה נחשב גם ירושלים, ירושלים הכל חד, הכל ככה תוסס, הכל מחודד ודווקאי, ואנחנו יכולים לעשות לעצמנו, להיות ככה באיזה מקום ביניים כזה. טוב, אלה הדברים שחשוב לי לומר אותם. אני רוצה קצת לפתוח בעניין הזה של לספר ישוע. אני רוצה רק לקרוא ככה, לקרוא פה את הפסוקים הראשונים בספר ישוע. לא רוצה ללמוד היום ספר ישוע בפנים, אמרתי רק רוצה לגעת בנקודה של הקשר של ספר ישוע והתורה, אבל ככה נקרא את הפסוקים קודם כל. ויהי אחרי מות משה, אני אקרא את הפסוקים, אתם תגידו לפי לפי מי שמוזכר פה, מי פה הנושא פה? מי פה הנושא בתחילת ספר ישוע? ויהי אחרי מות משה, עבד אדוני. ויאמר אדוני לישוע בן נון משרת משה לאמור, משה עבדי מת, ואתה קום עבור את הירדן הזה, אתה וכל העם הזה אל הארץ אשר אנוכי נותן להם לבני ישראל. כל המקום אשר תדרוך כף רגליכם בו לכם נתתיו, כאשר דיברתי אל משה מהמדבר והלבנון הזה ועד הנהר הגדול נהר פרת, כל ארץ החיטים ועד הים הגדול מבוא השמש יהיה גבולכם. לא יתיישב איש לפניך כל ימי חייך, כאשר הייתי עם משה אהיה עמך. לא ארפך ולא אעזבך.
חזק ואמץ כי אתה תנחיל את העם הזה ואת הארץ אשר נשבעתי לאבותם לתת להם. רק חזק ואמץ מאוד לשמור לעשות ככל התורה אשר ציווך משה עבדי, אל תשום ממנו ימין ושמאל למען תשכיל בכל אשר תלך. לא ימוש ספר התורה הזה מפיך והגית בו יומם ולילה למען תשמור לעשות ככל הכתוב בו, כי אז תצליח את דרכך ואז תשכיל. הלא ציוותיך חזק ואמץ, אל תערוץ ואל תחת, כי עמך אדוני אלוהיך בכל אשר תלך. טוב, אז אלה תשעת הפסוקים הראשונים פה. אני חושב, טוב, אי אפשר פה להתבלבל, גם הקראתי את זה בצורה כזאת. מוזכר פה פעם אחת השם ישוע. פעם אחת מוזכר השם ישוע, ומשה הוא האישיות המרכזית שפה בפתיחה הזאת. ואנחנו בעזרת השם, בעזרת השם אנחנו נעמוד על הדברים, נלמד אותם, את הפרק עצמו בעזרת השם שבוע הבא, אבל ברור לגמרי שאי אפשר לראות את ספר ישוע כדבר שעומד בפני עצמו ולא כחלק מחמישה חומשי תורה. אי אפשר לראות ספר ישוע שלא כחלק מההמשך של משה רבנו. זה הדבר המרכזי פה שרואים, עוד בלי להבין כלום, בלי לקרוא כלום, רק ככה מקריאה מאוד מאוד חיצונית, זה ברור לגמרי שספר ישוע הוא המשך של משה. בלשונה של הגמרא, הגמרא בנדרים אומרת ככה, הגמרא בנדרים כ"ב אומרת, אלמלא חטאו ישראל לא היה ניתן להם אלא חמישה חומשי תורה וספר ישוע בלבד שערכה של ארץ ישראל הוא. מה כתוב פה בגמרא הזאת בנדרים? כתוב פה ככה, שספר ישוע עניינו ארץ ישראל. ואלמלא חטאו ישראל, אז לא היה כל התנ״ך כולו, כי היינו חיים את הדברים, את הנבואות הבאות, היינו חיים אותם עם אלה, וזה היה כתוב על לוח ליבנו, לא היה צריך לכתוב את זה. אבל כיוון שחטאו, נצריכו הדברים להיכתב. אבל ספר ישוע, ספר ישוע, הוא ערכה של ארץ ישראל, לכן צריך להיות כתוב. זה מה שכתוב פה בחז"ל. אבל כתוב פה עוד משהו בחז"ל. כתוב פה בחז"ל, בתוך הדברים, שספר ישוע הוא חלק אינטגרלי, הוא המשך של חמישה חומשי תורה. הוא המשך של תורה שבכתב, הוא ממש המשך של תורה שבכתב. אי אפשר להתייחס לספר ישוע בצורה אחרת. ספר ישוע הוא המשך של משה רבנו. יכול להיות, לא רוצה להיכנס לסוגיה הזאת, אבל יכול להיות שעוד התורה עצמה היא כבר הפתיחה לספר ישוע. מה זאת אומרת? יש מחלוקת בגמרא, האם שמונה פסוקים אחרונים של תורה, מי כתב אותם? ולפי שיטה אחת, ישוע כתב שמונה פסוקים אחרונים של תורה. שמונה פסוקים אחרונים של תורה, שכתוב שם שמשה מת, אומרת הגמרא, וכי אדם יכול לכתוב על עצמו שהוא מת, אז הגמרא אומרת שלפי שיטה אחת ישוע כתב. אחרי זה הגמרא אומרת לא, משה כותב, ישוע כותב ומשה כותב בדמע, ומשה אומר, איך? הקדוש ברוך הוא אומר ומשה כותב בדמע. השאלה מה זה בדמע? אז גם על זה פעם דיברנו. גם שם, גם לפי ההסבר הזה של דמע, באופן פשוט, לא באופן פשוט, באופן של דרש, גם כן אפשר להגיד שזה לא חולק על מה שאמרנו ש... כאילו, הגמרא אומרת ישוע כתבם. אז הגמרא שואלת, מה שייך להגיד שישוע כתב את התורה? איך יכול להיות? כתוב וכתוב ש... איך כתוב שם בפסוק? כתוב... לקוח ספר התורה, זאת אומרת שאת כל הספר כולו, הספר שלם, איך יכול להיות שאתה אומר שכאילו הספר תורה לא שלם, שנשאר שם משהו שישוע משלים, הרי כתוב כבר לפני כאן לקוח ספר תורה, משהו בכל הספר, אומרת הגמרא, לא, הקדוש ברוך הוא אומר, משה כותב בדמע, נו, אז מה זאת אומרת כותב בדמע? כתב או לא כתב, מה זה כותב בדמע? אבל לא יכול לכתוב על עצמו משה מת, אז מה פשט בזה כותב בדמע? מה, הוא בוכה, נו שכוח, הוא בוכה, אז, אבל סוף סוף גם אדם בוכה, אז איך יכול לכתוב על עצמו משה מת? הרי זה שקר, מה, אם מישהו בוכה מותר שקר? כאילו הגמרא שאלה מחתחילה, שאלה הגמרא, לא תכוונתי להתייחס לזה, אבל כיוון שאמרת את הגמרא כמו שהיא, אז אני מתייחס. הרי הגמרא שואלת, איך יכול להיות שמשה כותב בתורה, משה מת, משה מת? אדם לא יכול לכתוב, כי הרי זה שקר, אם הוא חי, הוא לא יכול להיות. אז מה מתרץ את הגמרא? משה כותב בדמע, אז מה הכוונה? שהוא בוכה. אז מה זה אומר? תגידו אתם, מה המסקנה? שמי שבוכה מותר לו לשקר. לא? לא זו המסקנה? לא יכול להיות כמובן, לא יכול להיות. אז מה זה משה כותב בדמע? טוב, זה קשור לשיעור ארוך שפעם לימדנו בענייני מחלוקות של שיטתו של רשב"י בהלכה, ושרשב"י תמיד רואה את הדברים בצד הפנימי שלהם, אז זה אחד המקומות פה, המחלוקת הזאת בין רבי יהודה ורבי רשב"י פה, זה גם כן מחלוקת. ורשב"י אומר, משה כותב בדמע, הכוונה להגיד,
שמשה כותב בצורה שהיא לא קריאה, בדמי, בצורה שזה מי, בדבר הוא לא ברור, בסדר? ובסופו של דבר אין מחלוקת, גם רשב"י מודה שישוע כתב, כמו שרבי יהודה אמר, ישוע כתב, ישוע כתב, כי זה נשאר כתוב, הרי כל התורה כולה, כל התורה כולה זה שמות, זה שמות, שמות הבורא, הכל זה צירופים, אלא מה? כן? היא באה באיזשהו כביכול, איזה, לא כביכול, היא באה באיזשהו הסבר מסוים, אבל יש הסברים אחרים לתורה. אנחנו יודעים לקרוא את הפשט, איזה טקסט מסוים, אבל הכל זה צירופים עליונים. אז השמונה פסוקים האחרונים, לא קיבלנו אותם, לא היה כתוב שם משה מת וכו', בים עד שם משה וכו', יש שכתוב בזה. לא היה כתוב את הפסוקים האלה. אלא מה זה היה? זה היה משהו מצורף כזה וכו' וכו'. כן? משה בן 120 שנה במותו לא קעתה עינו ולא נס לחוב, ויבכו בני ישראל את משה ברבות מואב 30 יום ויתמו ימי בכי אבל משה. כל זה לא היה כתוב, זה היה כתוב בצורה שאי אפשר לקרוא, בצירופים. ומי כתב? ישוע. אז הגמרא אומרת שרבי יהודה אומר ישוע כתב. למה? כי בפועל ישוע כתב. רשב"י אומר לו לא, משה כותב, הקדוש ברוך הוא אומר משה כותב בדמה. כי מה נקרא מי כתב? לא מה שאתה בסוף יכול לקרות, אלא הכוונה הפנימית, בסדר? כמו שאנחנו חולקים באין מתכוון, כן? שאלה, אין מתכוון, זה נקרא שעשית או לא נקרא שעשית, כן? אז רבי שמעון אומר, אין מתכוון זה מותר. למה? כי אחרי הכוונה הפנימית, בסדר? וכולי וכולי, עוד הרבה מאוד דברים, בעזרת השם בל"ג בעומר. אז, אבל יוצא שהתורה עצמה כבר, יש שייכות לישוע כבר בשמונה פסוקים אחרונים, וממילא זה ההמשך. אני רוצה שננסה לראות ככה קצת את ישוע. ישוע, איפה המקום הראשון שישוע מוזכר בתורה? בואו ננסה לראות ישוע דרך התורה. איפה המקום הראשון שישוע מוזכר בתורה? חמת עמלק. פרשת בשלח, כן? נדמה לי שקראנו בשבת שעברה. אז פרשת בשלח, בסוף פרשת בשלח, שם מופיע פעם ראשונה ישוע בן נון. בסוף פרשת בשלח מופיע ישוע בן נון. מופיע בצורה מאוד מעניינת, כן? ויבוא עמלק וילחם ישראל ברפידים, ויאמר משה לישוע, בחר לנו אנשים וצא להילחם בעמלק, מחר אנוכי ניצב על ראש הגבעה ומטה האלוהים בידי. ויעש ישוע כאשר אמר לו משה להילחם בעמלק, ומשה אהרון וחור עלו ראש הגבעה. מה זה הדבר הזה? מאיפה זה בא הדבר הזה? ויבוא עמלק וילחם ישראל, יצאנו מצרים, אנחנו לא יודעים, אנחנו מכירים במצרים, אנחנו מכירים אמרם, מכירים מוישה רבנו, מכירים אהרון, מי זה ישוע? מי זה ישוע? לא אמרו שום דבר. יצאנו ממצרים, לא כתוב שום דבר. כתוב שעברנו את הים, ופתאום כתוב, ויבוא עמלק וילחם בישראל, ויאמר משה אל ישוע, בחר לנו אנשים, צא לכם בעמלק. למה משה אומר לישוע? זה ציווי של הקדוש ברוך הוא, להגיד לישוע? פה זה נראה כאילו משה פונה למישהו, מישהו אלמוני, אנחנו לא מכירים אותו בכלל. אבל דבר אחד ברור. מלחמת עמלק, זה ברור שזה עניינו של ישוע. איפה זה ברור? זה ברור מהפסוקים האחרונים פה. כי ההמשך הוא, וגם מזה מתברר שזה ציווי של הקדוש ברוך הוא, זה משהו מיוחד. ישוע הוא עניינו ללחם עמלק, אף אחד אחר לא, רק ישוע. למה? כי הפסוקים מסתיימים אחרי שנגמר את המלחמה עם עמלק, אומר הקדוש ברוך הוא, אומר, ויאמר אדוני אל משה, כתוב זאת זיכרון בספר, ושים באוזני ישוע, כי מחו אמחה את זכר עמלק מתחת השמיים. מה זה שים באוזני ישוע? כל התורה כולה ניתנה לכלל ישראל. כתוב זאת בזיכרון בספר, ושים באוזני ישוע. זה עניינו של ישוע. ישוע מנהל את המלחמה הראשונה של עם ישראל. את המלחמה הראשונה, שהיא המלחמה העקרונית ביותר. ישוע הולך לנהל את המלחמות כולם. כמו שאמרה הגמרא בנדרים, ישוע עניינה של ארץ ישראל הוא. יש שלמות, יש עם ישראל יוצא ממצרים, זה תחילת הפרשיות שלנו. השבת, קיבלנו את התורה, בסדר? זה תורה, ויש ארץ ישראל. יש פה מין משולש כזה, משולש הוא שלמות. כן, הגמרא אומרת בשבת, והמהר"ל מעריך בזה מאוד, ברוך שנתן אוריין טלטאי, בירך טלטאי, ביום טלטאי, חודש טלטאי, כן, לעם טלטאי, נכון? זאת אומרת, במהר"ל מסביר את זה, השלוש, המשולש, כן, הוא, המשולש זה שלמות כזאת, וזה עם, תורה, ארץ, זה משולש שלם, סגור,
וישוע הוא מרכיב את המשולש הזה. אין אפשרות, אין תורה בלי ישוע, בגלל שיש ספר ישוע או ארץ ישראל, וזה השלמה של התורה. ולכן ישוע הוא צריך לשאת את המלחמה הראשונה, הוא יעשה את המלחמה הראשונה, ולאחר מכן גם את המלחמות הבאות ישוע יעשה, המלחמות על הארץ, אבל המלחמה הראשונה, המלחמה עקרונית עם המלאק, ישוע עושה אותה. יהיה לנו עוד המלאקים גם בספר בהמשך, בספר ישוע, בספר שופטים וכולי, יהיה לנו עוד המלאקים, אנחנו לא גמרנו איתם. אבל מלחמה הראשונה עם המלאק. ואגב, גם מלחמה הראשונה של שאול תהיה עם המלאק. בגלל שהמלאק מציב אתגר במיוחד לישוע, במיוחד לאפרים, במיוחד ליוסף. זה לא סתם. שוב, דברים שלא צריכים לדבר עליהם לפני פורים בלי נדר, על לפני שבת זכור, מלחמת המלאק, אבל המלאק זה תמיד תמיד, כן? והיא כאשר ילדה רחל את יוסף, ויאמר יעקב, תנה את נשי, ושוב אל מקומי. אומר רש"י במקום, למה והיא כאשר ילדה את יוסף, הוא אומר תנה את נשי, מה הקשר? מה הקשר והיא כאשר ילדה את יוסף? למה לא כאשר ילדה את זבולון? לא משנה, את נפתלי. מה הקשר לילדה רחל את יוסף? ברגע שיש את ההתחלה של רחל את יוסף, אפשר לחזור, להיפגש עם עשיו. נכון ככה רש"י אומר? לא ככה רש"י אומר? רש"י מביא שם את הפסוק ואומר, והיה בית עשיו לקש ובית יוסף לאהבה, כן, הגמלי הזה שיצא עם כל הפשטן, ועכשיו יש את האש כדי לשרוף אותם. יוסף הוא מי שיודע להיאבק עם עשיו. יוסף הוא זה שיודע להיאבק עם המלאק. ישוע שהוא אפרים, הוא יודע להילחם עם המלאק. זה עניינו, זה מהותי, וזה חלק מהותי בעניין הזה של כניסתנו לארץ ישראל, ולכוח הזה של, של המלחמות שיצטרך לעשות ישוע. הפעם השנייה שמופיע ישוע, זה מתי מופיע עוד פעם ישוע? בכתיסה מופיע ישוע? מי אמר כתיסה? בכתיסה יש ישוע? אני חושב שמופיע במשפטים כבר. פשוט משפטים שחוזרת על העניין של עלייה של משה אל ההר. אז כתוב ככה בפרק כ"ד, כתוב פסוק י"ב, אני קורא, ויאמר השם למשה, עלה אליי ההרה ויהיה שם, ויתנה לך את לוחות האבן והתורה והמצווה אשר כתבתי לאורותם. ויקם משה וישוע משרתו, ויעל משה אל הר אלוהים. ויעל משה אל ההר, אז עולים אל ההר, עולים אל ההר, משה וישוע משרתו עולים אל ההר. זאת אומרת, שוב פעם, יש לישוע בחינה מיוחדת במתן תורה. ישוע זה לא איזה מישהו מעם ישראל סתם. ישוע זה בחינה מיוחדת ממתן תורה, והוא עולה, ויש לו שייכות מיוחדת לקדוש ברוך הוא. חז"ל מביאים פסוק מתהילים, ככה הגמרא אומרת הגמרא אומרת את זה ביומא, ואומרת לחם אבירים אכל איש. כן, אנחנו לא רגילים לנתח מה קרה פה, אבל כתוב שכביכול משה וישוע עולים. כן, כתוב ויקם משה וישוע משרתו ויעל משה אל הר האלוהים. אז משמע כאילו הוא הולך איתו, בסוף רק משה עולה. אבל איפה ישוע? ההמשך הוא, ולזקנים אמר שבו לנו בזה עד נשוב עליכם. הנה אהרון וחור עמכם מבעל דברים ייגש אליהם. אבל אנחנו יודעים אחר כך שמשה רבנו אחרי חטא העגל בכתיסה, אנחנו יודעים שמשה רבנו פונה לישוע, נכון? ישוע איתו בהר, ישוע לא יודע מה קורה שם. שואל אותו, תגיד מה קורה שם? אהרון וחור נשארו, הזקנים נשארו, אבל ישוע עולה, עולה ממש, עולה בערך, משמע ישוע לרגלי ההר. אבל הוא חוזר רק אחרי 40 יום ו-40 לילה. מוישה רבנו זה אספקלריה מהירה, מוישה רבנו זה יצירה שאין כדוגמתה, לא הייתה ולא תהיה. 40 יום ו-40 לילה, לחם לא אכלתי, מים לא שתיתי, ומה עם ישוע? אומרת הגמרא, לחם אבירים אכל איש, זה פסוק בתהילים, זה ישוע בן נון שירד לו מן בער.
ישוע בן נון לא חוזר 40 יום ו-40 לילה, הוא נמצא שם לא בבחינת משה ממש, אבל בבחינה שהיא כמעט משה רבנו, ויורד לו מן, עוד לפני שיורד מן, כן, מן מיוחד למשה לישוע בן נון בער, כדי שהוא מתפרנס שם 40 יום ו-40 לילה, וחוזר שוב פעם, חוזר שוב פעם, רק כשמשה יורד מהער, משמע שזה איזה בחינה מיוחדת. אולי נראה ככה, עוד לפני שאני רוצה לחזור עוד פעם לבשלח, אבל בפרק למד ג' בשמות, עוד פעם כדי להמשיך את הבחינה הזאת, זה כבר אחרי חטא העגל, כמו שנאמר קודם, פרשת כי תישא, כן? פרשת כי תישא, זה כבר חטא העגל. ובסופו של דבר, מרחיקים את האוהל. וכל מבקש השם צריך לצאת אל האוהל. זה כבר לא המצב הראשוני שחשבנו של קרבת אלוקים מאוד גדולה. יש פה איזו נפילה גדולה. ואז כתוב ככה. ומשה ייקח את האוהל, אני קורא בפרק למד ג' פסוק ז', משה ייקח את האוהל ונטה לו מחוץ למחנה, הרחק מן המחנה, וקרא לו אוהל מועד, והיה כל מבקש אדוני יצא אל אוהל מועד אשר מחוץ למחנה. אז אי אפשר. מי שרוצה, רק משה רבנו באוהל, ומי שרוצה לבוא, הוא מתקרב אל האוהל. והיה כצאת משה אל האוהל, יקומו כל העם, ונצבו איש פתח אוהלו, וביטו אחרי משה עד בואי האוהלה. והיה כבוא משה האלה, ירד עמוד הענן, ועמד פתח אוהל, ודיבר עם משה. וראה כל העם את עמוד הענן, עומד פתח האוהל, וקם כל העם, והשתחוו איש פתח אוהלו. וכל התיאור הזה, והקדוש ברוך הוא מדבר עם משה פנים אל פנים, ואז בא הפסוק י' אומר, ודיבר אדוני אל משה פנים אל פנים, כאשר ידבר איש אל רעהו, ושב אל המחנה, ומשרתו ישוע בן נון, נער לא ימיש מתוך האוהל. ישוע בן נון הוא שייך לתוך האוהל. כל מבקש השם לא יכול. הוא צריך לצאת החוצה ולעמוד מבחוץ ולבקש ולקבל ממשה רבנו. אבל ישוע זה בחינה מיוחדת, נער לא ימיש בתוך האוהל. אמרנו ישוע עולה להר, ישוע לחם מבריא מחל איש, ישוע זה המשך משה רבנו, ממש המשך משה רבנו, וישוע הוא גם יש לו בחינה מיוחדת בתוך האוהל. בין כמה ישוע בשלב הזה? נער. מה זה נער? כמה זה נער אצלנו? פעם נער, זה היה בן 17. היום אומרים שעד סוף החיים נשארים נערים היום. אנשים לא לוקחים אחריות. היום כולם נערים. אז משה רבנו, ישוע בן נון בשלב הזה הוא בן 56. הוא נקרא נער. שואל אבן עזרא, למה קוראים לו נער? אבן עזרא עושה את החשבון. אומר אבן עזרא, מה פתאום קוראים לו נער? זה פשוט. הרמב"ן אומר, לא, ככה זה נקרא. כל מי שהוא משרת, משרת של מישהו, שהוא תלמיד, נקרא נער. אז זה פה פרשייה הזאת, אני רוצה להדגיש את העניין, גם בעיקר מה שראינו פרשת בשלח. ישוע בן נון, אנחנו לא יודעים את השם של אבא שלו. לא כתוב, לא כתוב ישוע בן נון. כתוב, כן? ויאמר משה לישוע, בחר לנו אנשים. מי זה ישוע? מה הוא? מי הוא? מאיפה הוא גר? מה המשפחה שלו? מאיזה שבט הוא? מי אבא שלו? תגיד משהו. שום דבר התורה לא אומרת. יש בחינה של אנשים כאלה שהם אנשים שהם מעל הכל. הם אנשים שכל כולם כלל ישראל. שאין להם אגו, אין להם אישיות עצמית, אלא יש להם אישיות ענקית, אבל כל כולה מופקרת. כל כולה מוקדשת לעם ישראל. זה ישוע בן נון. מעין הדבר הזה, מי יש עוד כזה בתנך שככה מופיע פתאום ולא יודעים מי הוא מהו? אליהו. בדיוק, אליהו. אליהו הנביא הוא גם כזה. אליהו, כמו שאמרנו, התנך מסתיים גם באליהו הנביא. אליהו הנביא הוא אחראי על כל העניינים של הגאולה, הוא אחראי בעזרת השם לתרץ לנו את כל הקושיות והבעיות. אליהו הנביא פתאום הוא מגיע, פתאום הוא אומר לאחאב, אם יהיה גשם כי אם לפי דברי. כן? חי השם צבקות אשר אמרתי לפניו, אם יהיה גשם. זה מין אדם כזה שהוא כל כולו עם ישראל, כל כולו ביטול, אלא שאליהו יש לו דרך מיוחדת שבסופו של דבר היא דרך מסובכת. אבל ישוע זה האדם, הוא אדם שרק שמו, לא אומרים לנו מאיזה שבט ומי הוא ומה הוא ומה מה תפקידו. לא כתוב שהוא תלמידו של משה, כתוב ויאמר משה לישוע. וזה הבחינה הזאת, הבחינה הזאת, האנונימיות הזאת, זה הבחינה של ישוע, שהוא, אם נגיד מה שאמרנו עד עכשיו, אמרנו
ישוע עניינו זה ארץ ישראל, ישוע זה עניינו המלחמה, ישוע הוא ההפך של המלאק. אמרנו ישוע בחינה שכל זה בא מתוך נקודה, אולי נגיד את זה כפי הסדר, ישוע הוא המשך ישיר של תורה, וזה הביטוי, אלמלא חטאו ישראל, לא ניתן להם אלא חמישה חומשי תורה וספר ישוע. ישוע עולה עם משה רבנו להר, ישוע הוא זה שבנער לא ימיש מתוך האוהל, גם כשכבר יש משבר של חטא העגל, ישוע שייך לתוך אוהל מועד. ישוע הוא בחינה של ממש ממש התורה כדוגמת משה רבנו. זה בחינה ראשונה. בחינה שנייה שאמרנו, ישוע הוא ארץ ישראל. הוא זה שנלחם באמלק, הוא זה שמתוך, מכוח זה שהוא ההמשך של התורה, והבחינה השלישית שמתבטאת פה, שהיא עולתה מתוך הדברים, זה ישוע הוא גדול התלמידים. ישוע הוא גדול התלמידים. הוא התלמיד, התלמיד המיתולוגי, התלמיד, התלמיד הגדול בעולם, התלמיד של משה רבנו, וכל כולו, כל כולו תלמיד. הוא צינור. הוא מבחינתו לא חשוב ישוע, חשוב הרב, חשוב משה רבנו. ועל כן הוא באמת ההמשך של התורה הזאת, הוא ההמשך של תורה שבכתב, כי הוא מוגדר פה נער, זה הביטוי נער, הצינור של הרב שלו. כתוב על עזרא הסופר, שעזרא הסופר לא עלה לארץ ישראל כל זמן שרבו ברוך בן נריה היה חי. לא יכל להתנתק מהרב שלו. ישוע הוא כל כולו התלמיד של הרב. איפה רואים את הפרשייה הזאת בצורה הכי חזקה, את התלמידיות של ישוע כלפי משה רבנו? איפה? אלדד ומידד מתמים במחנה, אמת. שם הפרשה של אלדד ומידד, שם רואים את התלמידיות הענקית של ישוע. זאת אומרת, מה אלדד ומידד מתנבים? אלדד ומידד מתנבים? משה מת וישוע מכניס. לכאורה מה זה? זה הכתרה של ישוע. אין דבר נפלא יותר מהנבואה הזאת שישוע יכול לשמוע בחיים שלו. זה הנבואה הכי גדולה שיכול לשמוע. וישוע כולו, כל כולו חרד מהדבר הזה. כן? בספר במדבר, פרק י' א', שם הקדוש ברוך הוא מציל על 70 אנשים, וישארו שני אנשים במחנה, שם האחד אלדד ושם השני מידד, פרק י' א' במדבר, פסוק כ"ו, ותנח עליהם הרוח והם בכתובים ולא יצאו האוהלה והתנבאו במחנה, וירץ הנער ויגד למשה, אפילו אין לו שם פה, כן, הנער, ויגד למשה ויאמר אלדד ומידד ויאמר במחנה, ויען ישוע בן נון משרת משה, סליחה זה לא היה ישוע, ויען ישוע בן נון משרת משה מבחוריו, ויאמר אדוני משה כלהם, הוא לא יכול לקבל את זה, הוא הצינור של הרב, כל כולו זה מה שיש לרב, כתוב אם דומה לך הרב כמלאך עצם צבקות, קבל תורה מפיו, ואם לאו אל תקבל תורה מפיו, חייב. מה הכוונה כמלאך השם צבקות? אם דומה לך הרב, כמלאך, מלאך אין לו ישות, מלאך הוא שליח. הוא בא רק לשם משהו אחד. אם הרב, אתה מזהה ברב, שהרב מעביר לך תורת אמת, הוא מעביר את התורה בלי לנסות לעצב אותה, בלא להכניס את האישיות שלו בדבר, איזה עיצוב שלו, אלא הוא הרב משתדל להביא לך דבר השם אמת כמו שהוא. הוא צינור, קבל תורה מפיו, הוא מלאך. מלאך זה שליח, הוא נוצר רק בשביל השליחות המסוימת הזאת. אבל אם הרב הוא איזה אישות, שהוא, והוא מבין, והוא לוקח את הדברים, אז זה כבר תורה שהיא לא תורת אמת. אז אל תקבל תורה מפיו. משה ודאי זה מלאך השם צבקות, וישוע הוא התלמיד הגדול, והוא לא יכול לסבול את הדבר הזה. הוא לא יכול לסבול את הדבר הזה. שמי שהוא מדבר על אפשרות כזאת, שלא יהיה רב. הזכרנו קודם את אלישה, את אליהו. גם אלישה לא יכול לשמוע את הדבר הזה שלא יהיה רב. כשאומרים לאלישה, אליהו מת, הוא לא יכול לשמוע את זה. הוא אומר שם לבני הנביאים, אומר, חשו, שתקו, לא רוצה לשמוע דבר כזה. הוא אומר לו, הידעת כי היום לוקח, השם את אדונך מעליך? והוא אומר להם, אל תגידו דבר כזה בכלל. שלא עלי הדעת בכלל. כשמת רבי, כשחלה רבי, כתוב בגמרא אומרת שחלה רבי, אז אמרו תלמידיו, כל האומר מת רבי, ידקר בחרב. לא מוכנים שאף אחד יגיד, שלא יהיה דבר כזה. כתוב שם שבסופו של דבר כשהוא מת, אז
שם אני מלא, מי זה היה שם, אני לא זוכר כבר, אחד המוראים, אז הוא אומר, ניצחו ערלים ומצוקים, אחזו בארון האלוקים, ניצחו ערלים את המצוקים. אמרו לו, מת רבי, אמר להם, אתון כאמריתו, אנא לא כאמיר. אני לא אמרתי, אני אמרתי ערלים ומצוקים. ביטויים כאלה, שמימיים כאלה, לא יכול להגיד, בלי הרב, מה נעשה בלי הרב? איך אפשר בלי הרב? אמת, זה נכון. אז ישוע הוא התלמיד הגדול, התלמיד שכל כולו, להיות תלמיד זה עבודה מאוד קשה להיות תלמיד. להיות תלמיד באמת שמתבטל, זה עבודה קשה מאוד. אבל להיות תלמיד שמתבטל ורק אומר כל הזמן מה שהרב אמר וחוזר על דבריו, אז זה לא נקרא להיות תלמיד. מספרים רב חיים שמואלביץ שהוא הוא אמר על עצמו שהיה לו פעמיים הרגעים הגדולים בחייו. הוא אומר, פעם אחת הוא בא לאיזו עיירה, לרדין, להיפגש עם חפץ חיים, והוא נכנס שם לאיזה בית, מתארח אצל מישהו, והוא יהודי תמיד חכם שלמד הרבה שנים, יהודי מבוגר, ואמר לו, תגיד משהו. רב חיים שמואלביץ צריך להגיד לו, והוא עצם עיניים, ואומר לו, תגיד שוב פעם את מה שאמרת. רב חיים שמואלביץ אומר עוד פעם, תגיד לי עוד פעם. אז הוא שואל אותו, תגיד מה זה? הוא אומר, תשמע, אני למדתי בשבט מיר לפני שנים רבות, וכשאתה מדבר, אני שומע את החותן שלך מדבר. רב חיים שמואלביץ היה חתנו של הרב פינקל. הוא אומר, אני שומע את המשגיח מדבר. אז אומר, הבנתי שאני תלמיד. פעם שנייה הוא אמר, פעם אחת ניגש אליו תלמיד, אמר לו, הרב, יש לי איזה חידושי תורה שחידשתי, משהו מקורי, ואני רוצה להגיד לרב את המהלך שלי. אומר, ותלמיד אמר לי מהלך, שאת כל המהלך הזה בדיוק ככה אמרתי בשיעור בישיבה. חזר מילה במילה לשיעור שלי. ואמר שהוא כתב את זה, שהוא חיבר את זה. אומר, זה היה הרגע השני המאושר בחיי. כי ידעתי שהתלמיד הזה הוא לא חצוף לבוא להגיד לי מהלך שאני הסברתי בשיעור ולהגיד אני חידשתי את זה. אלא הוא באמת למד את הסוגיה מחדש. וכשלמד את הסוגיה, הוא למד אחד לאחד כמו שאני לימדתי. והוא היה בטוח שהוא חידש את זה. זאת אומרת, הוא הפנים את דרך הלימוד שלי. אומר, ידעתי בפעם הראשונה שיש לי רב, בפעם השנייה ידעתי שיש לי תלמיד. תלמיד זה מישהו שיודע לקחת את מה שהרב אומר וליישם את זה. והוא יודע להגיד את זה בכל מקום, את מה שהרב וזה. זה תלמיד. תלמיד זה לא מישהו שהוא חוזר, הוא הקלטה של הרב. זה לא תלמיד. ישוע בן נון הוא לא, ישוע בן נון הוא לא נרתע מהמרגלים. ישוע בן נון, סלחו לי על המילה, אבל ככה כמו שאנחנו אומרים היום, הוא לא לאפלף, ישוע בן נון, הוא עומד מול המרגלים. ישוע בן נון עומד מול החן. ישוע בן נון עומד מול הקדוש ברוך הוא, כשיש לו את הכישלון שם בביי. ישוע בן נון הוא יודע להתווכח, ישוע בן נון יודע לעמוד מול הדברים. ישוע בן נון גם לא נבהל מכלב, גם מכלב הגדול. נגיע לפרק הזה, כלב עושה לו קונספירציה. כלב בא כאילו רוצה את חברו, אנחנו נגיע לפרק הזה בעזרת השם. אבל כלב אומר לו, תשמע, אני, אתה יודע, בן 40 שנה אני בשולחי, בשלוח משה אותי למרגלים. ואני היום בן 85, כן, נכון? ככה כתוב, 85. ואני כוחי אז, כן, כוחי אתה. שום דבר אין לי חולשה. בינינו, ההתנהלות פה של הממשלה, בהנהגת ישוע, לא כל כך בגבורה כמו ש... זה הכוונה של כלב. כלב פה מערער על ה... וישוע לא נבהל. לא נבהל מכלב, ולא נבהל מהחן, ולא נבהל, ועומד מול הקדוש ברוך הוא. ישוע הוא תלמיד, הוא כולו התבטלות, כולו התבטלות לרב. אבל כל כולו גם גבורה. זה תלמיד. תלמיד הוא מישהו שיודע להתבטל, יודע להיות הצינור, והוא אומר למשה, אדוני משה כלהם, איך יכול להיות? למה? כי יהושע הוא לא אינטרסנט, יהושע לא מחפש את זה שיגידו שישוע מכניס לארץ, הוא קיבל תפקיד, קיבל ג'וב. להפך. אבל לישוע יש רבה ענק. והרבה הענק של ישוע קוראים לו מוישה רבנו. ומוישה רבנו, ככה אנחנו קוראים לו, זה הרבה שלנו. כולנו תלמידים שלו, הוא הרבה הגדול. למה? כי הוא כל כולו דומה לך הרב כמלאך השם צבקות. ישוע אומר לו, אדוני משה כלהם, איך הם יכולים? והקדוש משה רבנו אומר לו, הוא אומר לו, משה, המקנה אתה לי, מי ייתן כל עם השם נביאים, כי ייתן השם את רוחו עליהם. הוא לא אומר רוחי עליהם, אלא כי ייתן השם את רוחו עליהם.
זה לא רוחי, זה של הקדוש ברוך הוא. והוא לא אומר לו שכולם יתנבאו, אלא מי ייתן כולם נביאים, נביאים קבועים. זה משה רבנו. משה רבנו, כשיגידו לו בסוף, יגידו לו, משה רבנו, תדע לך שאתה צריך לסיים את הפרק שלך בעולם. אז משה רבנו, רק נקרא את הפסוקים, כן? כתוב ככה. ויאמר השם למשה, עלה אל הר האיברים הזה, וראה את הארץ שנתתי לבני ישראל, וראית אותה ונאספת אל עמך, גם אתה כאשר נאסף ארון אחיך. אז מה יבקש משה רבנו? מה אתם הייתם אומרים? אומרים לאדם, מה אומרים לאדם שמה אתה מסיים? מה אתה מבקש? איך הנציחו אותי? לשים את הבנים שלי, אם לא לקבל את ההנהגה ממש, אז לפחות איזה חברי דירקטוריון משהו, שיהיה להם איזה פרנסה, לא? מה מעניין את משה רבנו? אומרים לו, תשמע, אתה מסיים, עלה אל הר האיברים. אומר משה רבנו, יפקוד אדוני אלוהי הרוחות לכל בשר איש על העדה. צריך אדם שיודע להלך נגד רוחו של כל אדם. יש פה עם ישראל מסובך. עם ישראל זה תפקיד גדול להוביל אותו. הריבונו של עולם, אני הולך, הולך, אבל מה עם עם ישראל? עזוב אותך, משה רבנו, משה רבנו חשוב. אז זה הרבה. כשזה הרבה, זה הרבה, אז ככה גם נראה התלמיד. אז משה רבנו שכל כולו צינור, כל כולו מלך השם צבקות. ממילא גם ישוע, שהוא המשך של משה רבנו, הוא גם כן ככה נראה. ישוע הוא גדול התלמידים. אז אם סכם את הדברים שאמרנו, אז אמרנו, ישוע עניינו ארץ ישראל, עניינו זה המלחמה בעמלק וכך הוא מופיע. ישוע הוא עניינו ארץ ישראל כי זה הצלע השלישית של המשך התורה ובלי ישוע אין תורה. זה לא ספר נפרד אלא זה חלק מחמישה חומשי תורה. זה מתבטא בשמונה פסוקים האחרונים של תורה שכבר שם ישוע שייך אליהם בצורה הזאת ובצורה אחרת. נתבטא בזה שספר ישוע הוא חלק אינטגרלי מתורה של עולם לא יכול להיות בטל בניגוד לכל הספרים האחרים. וישוע הוא גדול התלמידים. הוא גדול התלמידים, ככה אנחנו פוגשים אותו, פוגשים אותו כאדם אנונימי, ועד סוף חייו הוא אדם אנונימי, עד כדי כך אולי נגיד כבר את הסוף, שהוא כל כך אנונימי, שהרבה פעמים האנשים הגדולים האלה, אנחנו לא מעריכים אותם. ישוע בן נון בסופו שלנו נפטר, כשעם ישראל לא מכיר בגדולתו. והתנך אומר, חז"ל אומרים, ככה זה בסוף ספר ישוע, שלא נספד כהלכה. ישוע לא נספד כהלכה. אבל לא נספד כהלכה בגלל שזה הפוך, היינו צריכים הפוך להספיד אותו כהלכה, אבל ישוע בגלל גדולתו, בגלל נבטנותו, בגלל הביטול שלו, בגלל שהוא כל כך צינור, וזה הוא לומד משה רבנו. את הצינוריות הזאת הוא לומד משה רבנו. ולכן הספר הזה פותח בכל כך הרבה פעמים משה רבנו, בפתיחה, בלי להגיד אפילו את הנקודה הזאת, אבל זה מה שנאמר פה. הגמרא ביומא נאמרת בלי להגיד כלום בתוך הפרק. ישוע הוא המשך של משה רבנו. טוב, אז שבוע הבא בעזרת השם מנדר, אנחנו נראה את הפרק עצמו. שבוע טוב, בעזרת השם.